שנצטווה האונס לישא את אנוסתו והוא אומרו יתעלה ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה לא יוכל לשלחה כל ימיו. כבר מתבייר בגמרא מקוף שלב זה של אונס שהוא לא יוכל לשלחה ולא תעשה שקדמו עשה. וכך אמרו והמאי לא תעשה שקדמו עשה. והנה נתבהר שזה שנאמר ולא תהיה לאישה מצוות עשה. וכבר נתבהרו דיני מצווה זו בפרק ג' ופרק ד' ממסכת כתובות. אז אנחנו עכשיו נסביר מהי המצווה הזאת. אדם עושה מעשה חמור מאוד, הוא אונס אישה בתולת הגופו, וכמובן על ידי הדבר הזה הוא עושה פגם מאוד חמור. למשל סכום הכתובה של אישה לא בתולה הוא מחצית מסכום הכתובה של אישה בתולה, ולכן יש פה פגיעה מאוד מאוד חמורה. יש גם פגיעה במשפחה, יש פגיעה בשם הטוב של אותה בחורה. לכן, מה? לא כתוב בתולה. לא כתוב בתולה, אבל זה כתוב בשין למד א' בשין כף א' בירה. תסתכל למטה. בסדר, ידידיה. אז מה שאנחנו... עכשיו, מה קורה? יכול להיות שבגלל המצב הזה, שהאדם עשה את המעשה המאוד חמור הזה, באמת מעשה נבלה, ככה כתוב, כתוב על אמנון ותמר, למעשה, ככה זה קוראים לזה מעשה נבלה. כלומר, אדם מנצל אישה, בחורה, ואחר כך לא מכיר, לא מעניין אותו, לא מכיר מצב כזה. לא מעניין, הולך, לא אכפת לו עכשיו. עכשיו, התורה אומרת, אתה עשית נזק מאוד גדול. אתה צריך לשאת בתוצאות של הנזק. יש עכשיו נזק. אתה צריך לשאת בתוצאות. אולי אף אחד לא רוצה עכשיו להתחתן איתה. כיוון שאתה פגעת בה עכשיו, לא, אף אחד. מה פתאום? אני לא מוכן להתחתן עם בחורה במצב כזה. לכן, מה עושה התורה? התורה עושה תיקון. זה דרך התורה. מה תפקיד התורה? לתקן. קלקלת, תתקן. הזקת, תשלם. אז מה בעצם התיקון? התיקון הוא שהוא חייב להתחתן איתה. כלומר, בזה יש שני דברים מאוד רציניים מבחינת התורה. דבר ראשון, רצית להיות עם הבחורה הזאת? אין בעיה, תציע איתה כל החיים. אתה לא יכול, זה לא שקית לוקח אוכל וזורק את השקית. אתה רצית להיות עם הבחורה הזאת? אין בעיה, אתה תהיה איתה כל החיים. זה מה שרצית, אבל זה לא לרגע, זה לכל החיים. והדבר השני כמובן, על ידי שהוא מחויב על ידי התורה לקחת אותה לאישה, על ידי זה הוא מונע מן הבחורה הזאת להיות עגונה. אתם יודעים מה זה להיות עגונה? בעלה מת, לא יודעים איפה. עגונה זה מי שאינה יכולה להתחתן, כל מיני סיבות. הרי יכול להיות שמצבה היא לא תוכל להתחתן, כי אף אחד לא ירצה להתחתן איתה. פעם היו מאוד מאוד מקפידים על זה. היום המצב הוא קצת שונה, למרות שאני מכיר אנשים שעדיין מקפידים על הדברים האלה. מבחינתם זה בל יעבור. אז כדי למנוע את המצב שהבחורה הזאת תישאר עגונה, התורה מחייבת את אותו איש שעשה את הדבר הנורא הזה, היא מחייבת אותו לקחת אותה לאישה. למה? אמנון לא לקח אותה. מה? למה לא לקח אותה? זה בדיוק מה שחכמים אומרים. מה הם אומרים? כל אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. וכתוב בתנך שהשנאה ששנא אמנון את תמר היא יותר גדולה מהאהבה שהוא אהב אותה. כלומר, הכל התהפך. אחרי שהוא השתמש בשקית חד פעמית,
אז לא רוצה לראות אותה, לא מעניין אותה. מה זה משנה? זה, עכשיו זה מסווה שהיום עכשיו יכול להכריח אותו להתחתן איתה. בתנאי שהיא רוצה. לא נגד רצון. כן, יעקב. אני מצטער שאני כל הזמן חוזר על האקטואליה, אבל שמענו אתמול שבטורקיה, כן, בטורקיה, שאם דווקא יש אונס והגבר מתחתן עם האישה, הם מבטלים את הבעיה המשפטית אצלו, בגלל זה. אני עושה מגביל, הגבלה, אני מצטער, אבל מה, אין לו שום דבר חוץ מזה? צריך תשלום. גם תשלום. גם תשלום וגם להתחתן. אגב, תדע לך... יכולה לסרב גם. זה מה שאמרתי. אם האישה מסכימה. כן, כמובן. ברור. לטובתה. זה לטובתה. זה רק לטובתה, לא נגדה. כן, כן. לטובתה. היא לא רוצה, היא לא רוצה. אבל תדע לך שהרבה פעמים הדבר הזה, זה עונש גדול מאוד. כי הוא חלם להתחתן עם, לא יודע, רק ברשע הזה, התנפל על איזה בחורה ואנס אותה. עכשיו אתה אומר, אתה חייב להתחתן איתה. זה לא דבר כל כך קל. טוב, מכל מקום, רבותיי, עוד דבר אחד יש פה במצווה הזאת, שהרמב״ם רוצה להוכיח שזאת מצוות עשה. אתם יודעים שאחד מן הדברים הגדולים שעושה לנו הרמב״ם, הנשר הגדול, כשהוא ערך את ספר המצוות, זה היה להחליט. כי אנחנו יודעים, ארז. אני יודע. אתה לא יודע? תודה רבה, תודה רבה. כי אנחנו יודעים שלבחור מה הוא מצווה ומה הוא לא מצווה זה לא דבר פשוט. אנחנו רק יודעים דבר אחד, שיש בתורה תרי"ג מצוות. 248 עשה, 365 לא תעשה. זה אנחנו יודעים. אבל מה נחשב למצווה, מה לא נחשב למצווה, צריך להיות תלמיד חכם מאוד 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 גדול. כי יש דברים שאתה יכול להגיד, לא, זה לא מצווה. למשל, מה קורה פה? כתוב ככה, בפסוק, יש לכם את הפסוק, ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. השאלה, מה בעצם התורה אומרת בפסוק הזה? לא יוכל לשלחה כל ימיו, לא תעשה. אתה לא תוכל לגרש אותך. זאת אומרת, עכשיו העונש הוא כפול. לא רק שהוא חייב לקחת אותה לאישה, הוא גם לא יכול לגרש אותה. אז העונש הוא כפול. אבל השאלה אם יש פה מצוות עשה. האם כתוב ולא תהיה לאישה? היא דרך כלל, למשל, היא ביקשה. אז הרמב״ם אומר לא. מן המילים ולא תהיה לאישה, יש פה ציווי. אתה צריך ללמוד שיש פה ציווי. והוא מוכיח את זה מהגמרא. כן, גמרא, חכמים אמרו את זה בגמרא, ולכן צריך, וכך אמרו, ועמי לא תעשה שקדמו עשה הוא. אם כן, נתבהר שהמילים ולא תהיה לאישה, זה ציווי, לא סיפור דברים. לפעמים בתורה, יש לנו מי שלומד גמרא, הוא צריך תמיד ללמוד את הסוגיה הזאת. האם הדבר הוא סיפור דברים, או האם הדבר הוא ציווי? לפעמים זה לא כל כך פשוט להחליט. האם התורה היא עוסקת בסיפור דברים, או האם התורה היא פה מציינת ציווי? זה שני דברים שונים. רשות. מה? או רשות. יכול להיות גם בין לבין. שזה מצוות רשות. אם זה לא מצווה, אז זה לא. זה אוטומטית זה הופך להיות רשות. אם זה לא מצווה, אם זה לא ציווי, זה הופך להיות רשות. רש יוטט, היא דין, מה המצווה הזאת? היא דין המוציא שם רע. כלומר, הציווי שנצטווינו להלקותו ושתישאר אשתו עמו. לפי שגם בו נאמר, ולא תהיה לאישה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. ונתבהר בגמרא במסכת מכות גם בלב זה, כמו שנתבהר באונס, כלומר שזה לב שקדמו עשה.
הוא כבר נדבר הוא דיני מזווה זו, בפרק שלישי ורביעי מכתובות. עכשיו, מה זה, מה הסיפור? לא, כדי להסביר שהמילים ולא תהיה לאישה, זה עשה, ואחר כך בא עליו, לא יוכל שלך כל ימר. זה בדיוק, הוא חוזר על אותו מטבע לשון שהוא השתמש בו במצווה הקודמת. אל תחשוב שזה סיפור דברים, זה ציווי, וזה עשה. עכשיו, מה זה מוציא שם רע? מוציא שם רע זה הדבר הכי גרוע שיש. יש רכילות, יש לשון הרע, יש מוציא שם רע. מה זה מוציא שם רע? מי שאומר דבר רע על השני והוא שקר. לשון הרע, הוא אומר דבר רע על השני והוא אמת. זה לא אומר שזה נכון. זה טוב לעשות. אבל זה לפחות אמת. פה זה שקר. זה הדבר הכי גרוע שיש. עכשיו, מה קרה? הוא התחתן עם בחורה, והבחורה הזאת הייתה בחזקת בתולה. ולכן גם, כמו שאמרתי קודם, יש לזה הרבה השלכות. למשל, שסכום הכתובה שלה הוא כפול, כידוע. עכשיו, הוא בא ואומר, לא נכון. רימו אותי. היא לא הייתה בתולה. אחר כך מוכיחים שהוא משקר. זה נקרא מוציא שם רע. כי הוא מוציא דיבה ועוד היא שקר. גם במקרה הזה, הדין שלו, כמו בדין של אונס, והכנס שהוא צריך לשלם, עוד יותר גדול. זאת אומרת, אדם שעושה את הדבר הרע הזה, הוא פגע בבחורה מישראל, הוא צריך... עכשיו, מה שכתוב פה, שבנוסף לזה, צריך להלקות אותו. הוא חייב מכות מן התורה. ותישאר אשתו עמו, לפי שגם בו נאמר, ולא תהיה לאישה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. כן, זה התנהגויות של אנשים שעושים דברים חמורים. אם בגלל זה היא אומרת, לא רוצה לחיות איתך. אז אנחנו אמרנו כבר שהדבר הזה הוא לטובתה ולא לרעתה. אני מבין. לכן פשוט הוא שאם היא לא רוצה, ברור שאי אפשר לחייב אותה. לחיות איתו. הדבר הזה הוא לטובתה, לא לרעתה. בדרך כלל, בדיני גט, גטין, הבעל הוא זה שנותן את הגט, הוא מחליט. קשה מאוד לאישה להתנתק מבעל בדיני גטין. לא, אבל פה מדובר עוד לפני שהוא בכלל, למה אתה מדבר על גט? לא, כי כבר... עוד מדובר על זה שבכלל היא לא רוצה. אומרים לה, תשמעי, הוא חייב לקחת אותך לאישה. זה לטובתך, כי הוא הוציא עלייך שם רע, אף אחד לא ירצה להתחתן איתה. היא אומרת, לא מעניין, אני לא רוצה להתחתן איתה. אבל חשבתי שהיא נשואה פה. חשבתי שהמקרה כאן זה שהתחתנו, ואחרי שהתחתנו, אחרי ליל קדישין, הוא אומר שרימה אותי. כן. וכבר נשואים, צריכים גט. כן, אתה צודק. צריכים גט. ברור. אז עכשיו, הוא, הבעל, יש לו את הכוח על האישה בדיני גטין. כן. אני שואל, המקרה הזאת, אם יש יוצא מן הכלל או סיבה לתמוך באישה שיכול להגיד, מוצא לי שם רע, אני רוצה לגט. אז מה זה יכול לצאת מגט עם כתובה כפולה? כן, בטח. היא יכולה. יש מקרה של כפיית גט. למשל, אישה, תגיד, אני מאוס עליי. אם יש לי בעל שבא לספר עליי דברים כאלה, הוא מאוס עליי, אני לא יכול לחיות עם בן אדם. זה קוראים לזה לחיות עם נחש. אני לא יכול לחיות עם נחש. היום הוא בא לספר דבר כזה, מחר מה הוא יגיד? ברור, נכון, והבית דין יכול לכפות גט. עושים את זה כל הזמן, גם היום, כל הזמן. ההפך, לפני כמה ימים, הבתי דין קיבלו כוח מאוד מאוד גדול. כל מי ש... לא, זה הופך להיות עבירה פלילית. מי שהבית דין כופה אותו לתת גט, ועד עכשיו הבעל לא רצה לתת גט, זה נכון שלבית דין היה כוח לכפות על האדם לתת גט, אבל זאת לא הייתה עבירה פלילית. יש במשפט, יש שני חלקים. יש משפט אזרחי ויש משפט פלילי. משפט פלילי זה אומרים שפותחים לך תיק במשטרה,
וזה אומר שיכולים להכניס אותך לבית סוהר, גם אם בסוף אתה תיתן גט. גם אם בסוף הוא ייתן גט, אומרים לא נורא, זה לא משנה, אתה עכשיו חייב ממה להיכנס 5 שנים לבית סוהר. זאת אומרת, זה אפילו לא יפתור אותו מן העונש. למה? דבר ש... כי כדי לא להשאיר נשים עגונות. כי עד עכשיו יש בעלים. או עוד סיבה נוספת, כי עד עכשיו הבעל ברח לחוץ לארץ. ואם הוא ברח לחוץ לארץ, מה אתה עושה? כלום. ברח לעשות כלום, הוא ברח לחוץ לארץ. הוא חי באמריקה, הוא חי בהונולולו. אבל עכשיו שזה דין, זה עבירה פלילית. לא יכול לצאת. עכשיו זה, קודם כל לא לצאת מן המדינה, אבל גם אם הוא ברח, כיוון שזה עבירה פלילית, אפשר להסגיר אותו. מדינת ישראל יכולה לבקש, יש לה הסכמי הסגרה, שאם אדם עובר עבירה פלילית, מדינת ישראל יכולה להגיד, פונה ואומרת, בן אדם הזה עבר עבירה פלילית, בבקשה להסגיר אותו. כל הזמן יש מצב כזה. כן. כן, אבל כל הציווי, זה לא עליו להתחתן איתו, הציווי זה על בית דין ללקוטו, נכון? נראה שהרמב״ם כולל את שניהם בבת אחת, יהודה. הרמב״ם כותב ככה, כלומר, הציווי שנסתגלו בעל כותו, שנאמר, ויסרו אותו, ושתישאר אשתו עמו. תישאר אשתו עמו זה לאו. זה לאו, לא? לא. כי... לא, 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 הנה, המשך. המשך, המשך. לפי שגם בו נאמר, ולא תהיה לאישה. לא יוכל לשלחה כל ימיו, זה עליו. ונתבהר בגמרא במסכת מכות, גם בלב זה, איזה לב, לא יוכל לשלחה כל ימיו, כמו שנתבהר באונס. כלומר, שזה לב שכדמו עשה. אם כן, לא תהיה לאישה, זה עשה. זה יעשה, כן. היא כבר הייתה אשתו. מה? היא כבר הייתה אשתו לפני השבוע. נכון, אבל הוא לא... אתה אומר במקרה הזה. כן. כן, במקרה הזה היא כבר הייתה אשתו. לכן היא באמת עיקר עליו ולהלקוט אותו. בסך הכל עיקר עשה ולהלקוט אותו. נכון, כי היא כבר הייתה אשתו. אתה צודק. נכון. היא כבר הייתה אשתו. קידושין היא כבר... לא רק זה, קידושין ונישואין היו. אחרת מאיך הוא מוציא עליה שם רע. דיני נפשות. נכון. אם תסתבר שהיא אכן בגדה בו, כשהייתה מאורסת, נכון. דינה בשריפה. נכון. והוא מקבל רק מלכות? הוא מקבל מלכות. אתה אומר, למה הוא היה יכול... לא, כי הוא מדבר שקר. אם יתברך שהוא צדק, אם הוא מדבר שהוא צדק, אז באמת היא חייבת מיתה. למה? מה מיתה? למה? תחתיו. אבל אולי זה היה לפני. מה? אולי זה היה לפני. נכון. לא, לא. הסיפור היה בזמן התורה שקודם כל אישה קיבלה קידושים. ואחרי שהיא קיבלה קידושים, שנה לפי הגמרא, רק הוא לוקח אותה לאיש. אז מה הוא בא איתנו? שבין הזמן שהיא... הייתה מאורסת לבין הזמן שהוא לקח אותה לאישה, התחתן איתה, הזינת אותה. איך יודע מתי? מה? איך יודע מתי? אולי זה לפני שנתיים. זה מה שהוא טוען. אתה צודק. אז זו מיתה. לא, לא. אי אפשר להעוד מישהו על הספק. לא, יכול להיות. אתה, השאלה בסוף אם הוא יצליח להוכיח שהוא אומר דובר אמת, זה השאלה. לא, איך הוא יכול להגיד שהיא זנתה לה... לא, איך זה שנה... הוא טוען את הטענה. באותו רגע שהוא טוען טענה... יביאו הוכחות. אז יביאו עוד בוודאי, הוא צריך להביא עדים. הוא יכול... הוא צריך להביא עדים, הוא צריך... זה לא עובד בצורה כזאת. אבל מה שרצינו להגיד, שיש פה טענה. או טענתו היא אמת, ואז זה עובר למחלקה אחרת. זה עובר למחלקה של אישה מקודשת שזינתה. זה דין אחר. בסדר? זה לא הנושא של הרמב״ם. הנושא של הרמב״ם שמתברך שהוא משקר. אם הוא משקר, יש עליו דין של מוציא שם רע.
בסדר? עכשיו. ואם זה מוטי שם רע, זה באמת... שצריך לקבל מוות. למה? כי ועשית לו כאשר זמן לעשות לאחיו. מדין זה, אתה אומר. כן. ועשית לו כאשר זמן לעשות לאחיו. אז מדובר בעדים. זה מדיר בעדים זוממים. לא מדובר בטענה שלו. זה לא אותו דבר. אז יש הבדל, יש הבדל. דינים זוממים, דינים זוממים, מי אמר לך לך בכלל לבוא להעיד? אתה באמת, אתה בכלל ממציא דבר כדי לחייב את השני. פה זה משהו אחר. פה זה מדובר בבעל שהוא בא לטעון טענת שקר. מה הוא רוצה בעצם? מה אתה רוצה? יכול להיות שהוא... לשלם פחות. בדיוק, יפה. יכול להיות שהוא רוצה לשלם פחות. הוא לא בא לטעון אפילו טענה שהיא זינתה תחתיו. אין לי את זה, אין לי הוכחה, אבל אני לא רוצה לשלם עכשיו כתובה של 200 זוז. אז לכן אתה לא יכול לחייב אותו כל פעם מיטה. כי מי... זה חשבון, יכול להיות שבאמת הוא לא יכול, כמו שאתה טוען, שלום, הוא לא יכול להוכיח שהיא ממש זינתה. אבל היא לא הייתה בתולה, אז אני לא רוצה, כי חייבו אותי, זה כתבו, אמרו לי שאני חייב עכשיו בכתובה של 200 זוז, אני לא רוצה להתחייב ב-200 זוז. רש קף, הציווי שנסתבינו בדין מפתה, המפתה, והוא אמרו יתעלה, וכי יפתה איש, בתולה. וכבר נתבהרו כל דין המזעזות, פרק ג' פרק ד' מכתובות. עכשיו, מה הדין של מפתה? אונס בכוח, מפתה ברצון. זה ההבדל. האונס זה היה בכוח. המפתה זה הסכמה, מה שהיום כל עורכי דין מנסים לעשות כדי להגן על הקליינט שלהם. כל עורך דין הולך ומה הוא אומר? לא, זה נכון, זה לא בסדר מה שהיה, אבל זה היה מהסכמה. באותו רגע שהוא טוען את הטענה הזאת, שזה המסכמה, טוב, אז כמובן אחר כך מתחילים להתווכח. כן הסכמה, לא הסכמה, מי אמר שזה הסכמה? גם יש מקרים שגם ההסכמה זה לא עוזר. למשל, לדוגמה, מקצינה, מה שנקרא, אז זה פה המקרה. גם מעסיק. זה המקרה. זה קצינה. כן. מדובר בנערה, אז, או קטנה, עוד יותר גרוע. כלומר, לא אכפת, אז אם זה בהסכמה, אז אתה למדת, אז למה אתה מניש אותו? אז למה אתה מניש אותו? זה בהסכמה. כי בכל עוד לא מדובר בבוגרת שיכולה להחליט, המפתה הוא בעצם מקלקל. הוא נכון שהיא הסכימה, אבל הוא קלקל. נכון, זה כמו היום, מבינים את זה, והיום יש דבר כזה בדין הפלילי. זה לא יעזור שאתה תגיד שילדה בת 14 הסכימה. מה זה זאת אומרת? אתה לא יכול להגיד על ילדה בת 14 שהיא מבינה מה המשמעויות שלה. מה המשמעויות של המעשה? מה העונס פה? צריך לשלם קנס. צריך לשלם קנס. לא כתוב כלום. מה? לא כתוב, אבל זה הוא צריך לשלם קנס. נכון. זהו? כן. היא הייתה הסכמה. לא, אבל הוא לא חייב להתחתן איתה? לא, כי כיוון שהייתה הסכמה, זה ההבדל. באונס אתה עשית מעשה נבלה, לא בהסכמה. פה יש טענה, הטענה שיש הסכמה. כשיש טענה שיש הסכמה, זה משנה מאוד את הדין. יש הבדל מאוד כשאדם עושה דבר בכוח, או אדם עושה דבר בהסכמה. עם כל זה, אנחנו אומרים, זה עדיין לא תקין. כי הסכמה, לפעמים אתה קונה הסכמה של מישהו, בכל מיני צורות, ובכל מיני דרכים, כידוע. זה עדיין לא תקין. למה לא כתוב כאן את ה... והסיבה העיקרית היא שבגלל שהוא פיתה אותה, עכשיו היא לא בתולה, והרי יש לאבא זכות לקבל כסף קידושי ביתו כשהיא קטנה וכשהיא נערה, ועכשיו האבא הפסיד את זה. הוא הפסיד את זה. הרב אמר שזה קנס, זאת אומרת, קנס זה אומר שהיא הולך ל... לבית דין, הכסף, לא אומר למשפחה. לא, זה אומר לאב. אוקיי, אז זה לא קנס, זה פיצוי. האב הפסיד, האב הפסיד, עכשיו הוא לא יקבל כסף קידושין של בתולה. אז זה פיצוי, זה לא קנס. כן. אז
קטנה או נערה? או נערה. קטנה או נערה? למה הרמב"ם לא כותב על הקנס? מה? הרמב"ם לא כותב על הקנס. שאלה מעניינת. באמת, למה... כי הרמב"ם, הרמב"ם הוא בספר המצוות לא בא לפרט את הדינים שמתלווים. הוא בא להגיד שיש מצווה כזאת. עכשיו, אתה רוצה ללמוד את הפרטים. האמת שזה גם כתוב במפורש בתורה. תביא לי רגע... אתה יודע, אבל זה ספר מצוות, זה לא תורה. זה ספר מצוות שהוא כן כותב הרבה פעמים מה העונש. מה המצווה? מה המצווה קודם? לא, מה המצווה, לא מה העונש. מה, מלכות כתוב כאן. לא, לא, לא. הוא לא כותב. הנה, מלכות, אוקיי, אבל זה עונש, המצווה להלכות אותו. מצווה להלכות אותו, כי הוא רוצה לדבר עליו. אז כל העונש זה מצווה. פה זה מצווה, כתוב. כל העונש זה מצווה. מצווה על הביתים. זה לא פשוט. זה רע, אבל כתוב שזה הציר, מצווה זה מלכות אותו. היה מקרה קודם. אני לא יודע, זה כל, כל. כל עונש זה מצווה, זה לא פשוט. אני יכול להגיד, אני לא רוצה לתת לו מלכות, לא עושה לו מרמי. לא יכול, חייב. פרשת כי תצא כל הדינים האלה מוציא שם רע כי ייקח איש אישה ובא אליה כי ייקח איש אישה הכוונה שהוא לקח אותה בקידושים ייקח איש אישה ובא אליה ושנאה ושם לה עלילות דברים והוציא עליה שם רע ואמר את האישה הזאת לקחתי ואקרב אליה לא מצאתי לה בתולים זה הדין של מוציא שם ואנשו אותו 100 כסף ונתנו לאבי הנערה כי הוציא שם רע על בתולת ישראל ולא תהיה לאישה לא יוכל לשלחה כל ימיו כן? כמובן אם הוא צדק ואם אמת היה הדבר הזה לא נמצאו בתולים לנערה והוציאו את הנערה אל פתח בית אביה וסקלוה היא חייבת סקילה אנשי עירה כי היא זינתה בעצם אחר כך יש גם דין של אונס ואם בשדה ימצא האיש את הנערה המאורסה לא, זה משהו אחר, כי היא כבר מאורסה. עכשיו, כי ימצא איש נערה בתולה, אשר לא אורסה. אז היא לא קיבלה קידושים. היא לא אורסה, היא לא קיבלה קידושים. כי ימצא איש נערה בתולה, אשר לא אורסה. הוא תפסה, ושכב עימה, ונמצא הוא, ונתן האיש השוכב עימה להביא הנערה 50 כסף, זה דין אונס. ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה לא יוכל שלחה כל ימיו הנה זה דין העונס כל הדינים האלה מופיעים בפרשת כי תצא כן מה אתה אומר? החוק המודרני מסתכל על העונס בעין יותר קשה מה שהעונש כמה כן בסדר גמור זה מותר גם על פי התורה להחמיר למשל מותר לחכמים לגדור דרים, לגזור זרות, לתקן תקנות. אם למשל הם רואים שהדבר הזה מצוי, אז מותר להם להחמיר בעונשים על מנת למנוע מראש. אז העניין של התורה זה לתת כוח גם לבתי דין, ובמקרה שלנו היום, לבתי דין אין זכות לדון דין פלילי. בסדר, אז בינתיים דנים בזה בבתי משפט האזרחיים.
עכשיו, בתי משפט, הם עושים נכון. הם אומרים, אנחנו לא רוצים שתהיה בכלל תופעה כזאת בחברה. לא רוצים תופעה כזאת בחברה. אז אנחנו לא מסתפקים בעונש של תשלום הנזק, אנחנו רוצים, בנוסף לכך, למנוע מראש שתהיה תופעה כזאת. זה זכות מלאה, זה בסדר גמור. גם בזמן חכמים היו מתקנים תקנות וגוזרים גזירות ומשתמשים בהוראת שעה כדי להגיד, אנחנו, כשאנחנו רואים שהדבר הזה הופך להיות מצוי, עקרוני זה צריך להיות מקרה פעם ב-50 שנה, אבל אם זה הופך להיות מקרה ב-5 שעות, כל 5 שעות יש דבר כזה, אז באמת עד רבה. זה מוטל על החכמים. עכשיו צריך לזכור עוד דבר אחד, שבזמן שיש מלך, למלך הרי יש כוח לענוש, שלא על פי הכללים של המשפט. אז המלך למשל יכול להגיד, הוא יכול אפילו לדון אותו למיטה. מה זאת אומרת? אתה תתחיל, כי יום אחד הוא אונס בחורה לא נשואה, ומחרת הוא אונס אישה נשואה, ומחרתיים הוא, כדי שלא ידעו על זה, הוא גם הורג אותה. לצערנו הרב ראינו דברים גם כאלה, שבסוף המאנס, כדי שהיא לא תעיד נגדו, גם הוא הורג את הבחורה, כדי שהיא לא תגיד לו נגדו שום דבר. אז מה התפקיד של החברה במצב כזה? התפקיד של החברה במצב כזה, תיזהר. אנחנו מטילים עונש מאוד מאוד חמור כדי להרתיע אנשים מלא לעשות מצבים דברים כאלה. זה בסדר גמור. אבל עדיין בוגרת, התורה לא מתייחסת. לא, עדיין בוגרת, התורה לא מתייחסת. התורה לא מתייחסת לבוגרת בגלל ששמה זה כבר חשבון אחר. זה חשבון אחר, חשבון שונה, למרות שגם מה שאמרתי עכשיו יכול לחול גם במקרה של בוגרת. כלומר, בתי דין יכולים לבוא ולטעון, אם הדבר הזה מתפשט גם לבוגרת, אנחנו רוצים לדון ואנחנו רוצים להעניש. ומה זה אומר על ההתייחסות של התנ"ך לאונס? זה אומר שזה היה מאוד נדיר ולא כל כך כדאי להתייחס לזה בתורה 50, או שאקט עצמו הוא לא דבר הכי הכי גרוע שיכול להיות. לא, זה היה נדיר. עובדה שהתנ"ך מספר על סיפור של אמנון ותמר. מה זה אומר? מה זה אומר? זה קרה מקרה כזה חמור מאוד ונורא מאוד, זה מה שקרה. ברור, כן. זה לא היה מצוי. המצב היום, כן, אצל אנשים מופקרים. לצערנו זה מצוי. גם אגב, כל פעם שדנים את הדברים האלה, כן, אני שומע, כל פעם עושים, לא מחמירים מספיק בעונשים, לא מחמירים מספיק בכמה שנות בתי סוהר וכו'. אבל על דבר אחד לא מדברים. מה המציאות התרבותית? אווירה. מה המציאות התרבותית? אם המציאות התרבותית היא מציאות של הפקרות מוסרית, אז מה אתה חושב שכולם יישארו אדישים? הרי האנשים הכי מכובדים שומעים עליהם שהם נופלים בדברים לא טובים. מה קרה? מכשירים, סרטים, הצגות. הצגות, אתם יודעים איזה? מראים את הדברים בהצגות היום על הבמה. על הבמה מראים את זה. ככה אנשים מספרים. אז מה אתה חושב? אדם יוצא מהצגה כזאת, או יוצא מסרט כזה, הוא, לא, אחר כך הופך להיות צדיק, שם ציציות וכיפה על הראש. מה אתה חושב שהוא יצא משם? על זה לא מדברים. זה נכון שצריך להעניש אנשים שעושים את הדברים האלה. מעשה נבלה קוראים לזה בתורה. אבל מצד שני, אם אתה לא מתקן את המציאות התרבותית, אתה מאפשר הכל בזכות חופש היצירה, חופש הפולחן של ההפקרות. חופש פולחן של ההפקרות. אז אתה חושב שאנשים יתנהגו בצורה הכי מוסרית? מה, אתה חושב בני אדם הם מה? הם רובוטים? דמוקרטיה.
הדמוקרטיה, בוודאי, הדמוקרטיה הכל. אנחנו גם בעד, לא? מי סיפר לך, מי אמר לך את זה? אנחנו בעד מה? בעד שתהיה הפקרות. זה ככה זה התורה. זה מה שהתורה מצפה מן החברה, שתהיה פה הפקרות. מה זה דמוקרטיה? הדמוקרטיה זה כתוב בתורה? יש, תהיה דמוקרטי. עשרת הדיברות, תהיה דמוקרטי. מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה ניהול העם לטובת העם, לא לרעתו. ניהול העם לטובת העם, כן, ניהול העם לרעתו של העם. זה משהו, ואני רואה, אני מתפלא לפעמים, כי אלה שנפגעות, הם לפעמים באות בדלוע, צריך לאפשר, מרחב תרבותי, חופש תרבותי, אז התוצאה ברורה. טוב, אז זה נושא אחרי. טוב, הלאה. אנחנו עכשיו מגיעים לקף הלב. הציווי שהצטווינו בדין יפה תואר. כידוע, מופיע בתחילת פרשת כי תצא, כולם שמעו על זה, כולם מדברים על זה. והוא אומרו, יתעלה וראית בשביה אשת יפה תואר. וכבר נתבערו דיני מצווה זו ברש קידושין, כן, אדם ראה בשביה, אישה שהוא רצה לקחת אותה, ויש לו הרבה הרבה דברים שמחייבים אותו, והתורה בעצם, כוונתה הייתה לשכנע, לא להיכנס בכלל לדבר הזה, כי הדינים אחר כך כל כך מחמירים, שכל המטרה של התורה זה להרתיע אותך מלעשות דברים כאלה. בין צורך ומורים. מצב של מלחמה זה מצב לא... לא. מדברים על מצב של מלחמה כאילו שהם... כן, כן, צודק דוד. כן. מזה חכמים מזהירים למשל, שממצב של אשת יפת תואר ייוולד לאדם בין צורך ומורים. אח שלום היה בן... מה? אח שלום, בן של... של אשת יפת תואר. הוא היה... כן. מה? הוא היה בן של אשת יפת תואר. כן. אני מבין שהחוקים, הדין הזה, זה כדי, יש אנשים חלשים שיחשבו פעמיים לפני שעשו דבר כזה. אבל איך דוד המלך עשה דבר כזה? תוך כדי מלחמה, הוא לא אדם חלש. תראה, על דוד המלך זה לא פשוט לדבר. לא, אני אגיד לך למה, כי... אתה שואל שאלה במקום, מה, דוד המלך לא יכול לשלוט על היצרים שלו? זה כמו אותו דבר לגבי שלמה המלך. מה, הוא חייב אלף נשים? ראית פעם בן אדם שצריך אלף נשים? הלוואי והוא היה מסתדר עם אחת. אלף נשים? מה קרה? זה לא, זה דברים שצריכים הרבה להעמיק בהם. אתה צודק. וזה לא יכול להיות, שבאמת דוד המלך לא יכול לשלוט על עצמו, אז הוא לוקח אשת יפתו. זה, היו מחשבות אחרות מאחורי למרות שהתורה היא גם במקרה הזה, שלום, היא מראה מה התוצאות הלא טובות. מה קרה בסוף? נולד אבשלום, אוקיי. ומה קרה עם אבשלום? מרד באביב. נו, יא חביבי, אתה רוצה לראות את המחיר? מרד באביב, כמעט הרג אותו, עשה דברים נוראים אבשלום, ובסוף הוא בעצמו בן במלחמה. לא, אז מה עשה? עד רבה, מרים לך, זה לא שהתורה, זה לא שהתנ"ך, יש אנשים שבאים ואומרים, אתה רואה? מה אני רואה? אני רואה שהתנ"ך מראה לך את התוצאות הלא טובות. זה מה שאני רואה, זה מה שאני רואה שאותו דבר כשדוד המלך עשה את מה שהוא עשה, חטא דוד המלך. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אתה רואה? מה אני רואה? אני רואה שבסוף דוד המלך נענש. מה אני רואה? זה מה שאני רואה. אני רואה שהוא נענש. אז אתה לא יכול להגיד שהתנ"ך בא להציג את זה באופן חיובי. הוא לא בא להציג את זה. גם כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, כן? אבל גם אחרי שאתה תגיד את זה, אם אתה בכל זאת רוצה להתעקש ולהגיד איך בכל זאת הוא עשה דבר כזה, בסדר?
כל האומר דוד חטא אינו לא טועה, אז אני לא אומר שהוא חטא, לא חטא, בסדר? אבל אם אתה רוצה להתעקש ולהגיד, אבל איך בכל זאת הוא עשה את זה, זה לא חטא, אבל איך הוא עשה את זה? תשובה, אבל התנך אומר לך שזה התוצאות חמורות מאוד. הוא שילם 4-5 פעמים, וכל פעם שהוא קיבל מכה, מה הוא אמר? מגיע לי. מגיע לי. הוא לא בא ומנסה להצטדק, והתנך מנסה להסתיר. הרי התנך יכול להכניס צנזורה, אם אתם רוצים, יש לי כמה דוגמאות בדתות, איך מכניסים לך צנזורה, אין שום בעיה שם. פה לא, אף אחד לא עשה צנזורה על התנך, נכון? אז כמו שאתה אומר, מספרים על מה שקרה עם אבשלום, ומה התוצאות, ובעצם מסקנה, אל תעשה דברים כאלה. כמו שאמר דוד. לקח. לקח. בן צורר ומורה, מי רוצה את זה? הרב, ההלכה הזאת היא, אני... זה תוך כדי המלחמה, הוא שוכב איתה? כן. זה היה דבר לא ברור. אחרי, זה מחלוקת. אחרי שהוא לקח אותה במלחמה, הוא רוצה אחר כך לחיות איתה, אומרים, אופה, פעם ראשונה קיבלת אישור. פעם שנייה, תביא אותה הביתה, ואז מתחילים גיור. זה אחרי. זה אונס, זה אונס. מה? זה לא אונס פעם ראשונה. פעם ראשונה, או כן או לא. או כן או לא. לא, זו שאלה טובה. מה בדיוק היה? או כן או לא. היא שוויה, היא שבויה. שבויה בדרך כלל לא שואלת שאלות. בתנאי אחד שאתה משאיר אותה בחיים. צריך להבין מה המציאות שם. המציאות שהיא רוצה להמשיך לחיות. אז בשביל זה, גם היא הייתה מנדבת את עצמה. לא, היא הייתה מנדבת את עצמה. צריך לזהר למה שאומרים עכשיו. מה? צריך לזהר למה שאומרים עכשיו, הרב הראשי. יהיה בגץ. לא, להדביר את זה עכשיו. להדביר את זה. מה אומרים? לא רואה שמה אומרים עליו? של צהר. הנושא של היום, הוא אמר ש... לא מדברים על הרב הראשי. לא, כאילו. לא מדברים על הרב הראשי. צבאי. מדברים על הרב, על מי שהוא עמד להיות הרב הראשי, צהר. הרב קריר. כן. זה הוציאו דבר מלפני לא יודע כמה שנים, שהוא בירר איזה עניין, זה עניין, עכשיו הוציאו את זה, הביאו את זה לבגץ, ובגץ עצר את המינוי שלו. לפני כמה שנים, באוניברסיטה העברית, היה אישה שעשה דוקטורט, והיא טענה שצהל זה צבא גזעני. למה? כי לא אונסים ערבים, ערביות, בצהל. זה אומר שהם שונאים את הערביות, לכן לא נוציא אותם. למה לא מישהו הביא את הדוקטורט הזה לבגץ עכשיו? כן, זהו. נכון? וכל המחוא כפיים, זה נכון, אנחנו גזענים. זה לא סדום, אני לא יודע מה זה. אקדמיה. סיפורים. לא יומן. לא יומן. טוב, בוא נלמד את ההלכה האחרונה, רש כף ב'. הציווי שנצטווינו לגרש בספר דווקא, אם נרצה לגרש. והוא אמרו, התעלה וכתב לספר כריתות ונתן בידף. כבר נתברו דיני מצווה זו, כלומר, דין גירושים בשלמות במסכתה המיוחדת לכך, כלומר מסכת גיטין. אנחנו, התורה אומרת, בסדר, אדם רוצה לקחת אפשרות לגרשה, בסוף לא מסתדרים, לא מסתדרים. אז אפשר להיפרד, קוראים לזה גירושים. השאלה איך עושים את זה? איך עושים את זה? יש הרבה שיטות. איך עושים את זה? יכולים לחשוב על הרבה שיטות. איך נפרדים אחד מן השני? אפשר ללמוד. אצל הגויים, איך נפרדים? אולי סתם, כל אחד עושה מצוותה והולך. גם זה אפשרי. באה התורה ומחדשת הגירוש. והיא אומרת שגירושים בישראל חייבים להיעשות על ידי כתיבת גט. זה חידוש. הגט יש בו הרבה מאוד דינים, וזה הלכות מאוד מסובכות,
שרק אנשים מומחים יכולים להתעסק בדינים האלה ולסדר גן. אבל מאיפה למדו את הדבר הזה? כי כתוב, כתב לה ספר כריתות, כריתות זה דבר שקורת, כלומר הדבר שמפסיק את הקשר בין איש לאישה. ברית גם אומרים, יש משהו, אומרים גם קורת ברית, כל פעם אני שואל את עצמי. למה? קורת ברית, לכאורה קורת זה חותכים, כי פעם כזה כמו ברית בין הבתרים. היו מחלקים את הבהמה לשניים ועוברים בין הבאמצע. אבל המשמעות זה לשני צדדים. היא הפוכה, היא הפוכה, נכון. הרבה פעמים, אגב, יש דבר כזה בירמי, שהמילה אומרת דבר והיפוכה. בכיתוב, וכתב לה ספר כריתות, זה הגט. המילה גט לא כתובה בתורה. גט זה לשון של חכמים, זה לא לשון של תורה. לשון של תורה זה ספר כריתות ונתן בידה. כלומר, כשהבעל שנתן קידושין, נותן אחר כך ספר כריתות, כמובן אומר הרמב״ם שאין מצווה לגרש. אין מצווה לגרש. תסתכלו טוב, הציווי שנצטווינו לגרש בספר דווקא, אם נרצה לגרש, אין מצווה לגרש. יש אנשים שרצו לטעון טענה כזאת. שזה אחד ממצוות התורה. אין מצווה בתורה לגרש. יש מצווה שאם הכל אפשרי. יש מצווה שאם אדם רוצה לגרש, הוא יעשה את זה דווקא על ידי גט. כלומר, המצווה זה לכתוב את הגט אם החליטו לגרש. זה צריך לדייק. זה חשוב מאוד לדייק. יש דברים כאלה. אם אתה רוצה, אז זה הדין. אבל לא שיש חובה, שיש חיוב. כי אתה יכול לחשוב שיש מצוות עשה. לא, אין מצוות עשה לגרש. יש מצוות עשה. שאם אתה רוצה לגרש, זה יהיה דווקא על ידי ספר כריתות.